שלי. אבל מה לעשות? אפילו הדגנון שלי לא מבין אותו. למה קראת לאמא? זה חשוב מאוד לספר לך. קראנו את הבית, את הכל. יכול להיות לך כל כך. אבא שלך. אבל חשבתי שלא. זה לא מה שאתה חושב, בני. אבא שלך הוא לא אדם טוב כמו שאתה חושב. יש לי משהו לספר לי. מה אתה רוצה לספר לי? אבל זה משהו שלא תעלי. אבל אם זה משהו שאני לא אוהב, אני לא רוצה לדעת אותו. למה? כי אני לא אוהבת לדעת דברים שאני לא אוהב. אבל לקח לנו את הבית. מה, באמת? כן. עד כדי כך רשע, חשבתי שהוא אוהב אותנו. כן, מה לעשות? אני לא בלב. אבל איפה לישון? איפה נגור? איך יהיה לנו אוכל? איך נחיה? לפחות תמשיך לנו את הרהיטים. אבל אנחנו קמים ברחוב. גדי, אני רוצה שתפתח לי דבר אחד. אל תספר לעדי כלום. היא לא צריכה לדעת מזה, בבקשה. אני אספר לך לא. כן, מופיע. יש לי משהו לספר לך. מה? לא! אל תגידי שסיפרת לה. תגיד לי, מה יש לך להגיד לי? בסוד. אחרי שהלכנו לישון? כן. דיברתי איתך כדי שלא עברתי לעזה. לא, אמרת לה את זה? ואיך היא הגיבה? לא בסדר. אתה רואה את זה? כן. בכלל לא רוצה שתגיד לה שזה לא נכון. שום דבר לא קרה. נכון? היא אוהבת את הכלב הזה? אבל שיקרתי. שיקרתי לך בכלום. ואני לא רוצה שתגרום צער לעוד אנשים. כמובן גם בגלל האבא הזה שיש לך. אבל אתם התגרשתם. לא התגרשנו. אז איפה הוא גר? הוא גר רחוק. אז איך זה שאתם לא ביחד? כי הוא לא אוהב אותי. ואותנו? אותנו אתכם, ברור שהם פה. הוא מת עליכם. תסתכל עליי. אז למה הוא לא רואה אותך? כי לפעמים יש מריבות בין אנשים. זה גורם להם להיפרד. אבל אמרת שאתם לא תגרשים. לא התגרשנו, כי לא הספקנו. כל הזמן אפשר להתגרש. אז תבטיח לי שלא תספר כלום. תגיד לה רק שזה שקר מה שאמרת לה. תבטיח? עכשיו אתה יכול לחזור לישון. דרך אגב, איפה עדי? זה השנה פה איתך? נראה לי אחר לשחק עם חברות שלה. אני לא חושבת. והיא ברחה? בגלל מה שאמרת לה? למה שזה יקרה? כדי, אולי צריך לבדוק דרך החלום. עכשיו לילה, לא נראה כלום. חכי לבוקר ונראה. אולי... בטח תישן טוב, אני אלך לחפש אותה.
רק שלא יחטפו אותך. אל תדאג, אין דבר לקרוא. לא יודעת מה שקרה לידי. היא הלכה לאיבוד ואז חטפו אותה. לא יקרה לה שום דבר, אני מבטיחה לך. עדי היא ילדה חזקה. היא אמיצה מאוד, נכון? כן. תם לפני כל דבר. נגמרה רפי. סוף סוף בוקר. עד הלילה. אמא! אמא! אמא. תשאירו אותי לבד. אמא! עדי! הצילו! השאירו אותי לבד כמו תמיד. מה שחשדתי אתמול, באמת קרה. עדי, אמא. למה השאירו אותי לבד? אני הולכת להתקשר למשטרה ולהגיד להם. הלו, משטרה? כן, מי מדבר? עדי? לא. זה אח שלך, גדי. אתה רוצה את אחותך? כן. אוקיי. עדי, בואי. הלו, מי מדבר? גדי, אח שלך. גדי, מה אתה מתקשר לפה? מה קרה? חשבתי שתשמחי שאח שלך יתקשר אליי. אני שמחה, אבל אתה יודע למה הלכתי? למה? כי סיפרת לי את כל הדבר הזה. ולעיתים אותי מאוד ולא רציתי לגור בבית עניים. אני רוצה להגיד לך משהו. אני רוצה להגיד לך משהו. תדבר. כל מה שסיפרתי לך היה שקר אחד גדול. שקר? כן. תגיד את זה בסדר? סיפרת לי שקר, ובגלל שקר אחד גדול אני עוזבת? זה לא היה באשמתי. באשמת מי זה היה? אמא דבר! אמא לפני שהלכנו לישון, היא סיפרה לי שבזמן שאת ישנת, היא סיפרה לי את זה, וביום למחרת היא אמרה שזה היה שקר. אז רציתי לספר לך. אז תגיד למשטרה שירגיעו אותי. אז לבטל זה תחפש את אמא. בסדר. לא, אבל אני לא חדשה כבר. בסדר. ביי. כן. אני התגזרתי. למה שיקחת לי? אמרתי לך כבר בטלפון. נכון, מה שיקחת לי? אני לא יודעת שמשקרים לי. אמא שיקרה לי ואני רציתי לספר לך. איפה אמא? אני רוצה להגיד לה שבאתי. לא אכפת לי שהיא שיקרה לך. אני רק רוצה... חושדתי בך שחטפו אותך. עכשיו אני חושדת באמא. תודה שגדולת לי. עכשיו אנחנו מאוחדים. כן, בוא נצא לחפש את אמא. רוצה? יאללה, בוא. אמא, מה קרה לך? אמא! אמא! היא חיה. אמא, מה קרה לך? אל תשאירו אותנו לבד, יתומים. בוא לך, בוא.
לי, אמרו שאני נמצאת, ואז גדי אמר לי שהכל יהיה סקר, והוא מה שאני יכולה לחזור. איך סקר? כן, מה זה לא שקר? מה שגדי אמר זה, לא ביקשתי שנלך את שקר, כי לא רציתי שתברכי. למה? לא. איך זה יכול להיות שכולם משקרים לי? בהתחלה גדי אומר לי שזה נכון, אחר כך הוא אומר לי בטלפון שזה לא נכון. אחר כך אמא שלי אומרת לי שזה נכון. מה זה? כולם משקרים לי פה? אף אחד לא יכול להגיד לי פעם אחת את האמת? פעם אחת! תשמעי, מה אתה רוצה גדי? ספר, אם זה עוד שקר? אני לא אותך. כל מה שאני מאמין, יש לי. עוד משקרים לי? אמא, מקודם אמרה לי שזה נכון, עכשיו אתה אומר לי שזה שקר. נו, אני אחזור לאיפה שהלכתי. היה לי שבפחות בגלל טוב, אף אחד לא שיקר לי. יופי. אתה עובדת במשטרה? לפחות נותן לי שם מים, אוכל, בית, מיטרקה. בסדר, אני מצטער על מה שעשיתי. עכשיו אתה מצטער? אחרי כל הדברים האלו שעשית לי? פתאום אתה נזכר להתנצל. יופי, חכם. אבל אני, מה אתה רוצה? לא שמעת נושא אנחנו עליהם. אז מי אשם בזה? אלוהים? מי אשם? הקיר? הכיסא? אתה אשם? אם אשם, מי אשם? אבל זה לא בסדר. אני לא מוצאת. אני מודה לי, השגתי כסף בזה שהלכתי. נתנו לי 200 שקל. מה, אף פעם לא שימחתי אותך? אפילו שחזרתי מהבית ספר לא שימחתי אותך? נתתי לך חיבוק, אמרתי לך, התגעגעתי. אני רגיל לזה שאת מגיעה. נכון, אבל אני לא עושה לך את זה, כי יום שעברת עצבנת אותי. מה אתה רוצה? למה באת? שולם? ומתי אנחנו עושים שולם? מבטיח? כן. שולם לעולם, כובד רוקד עפר. תבטיח לי שלא תשקר לי, ותבטיח לי שתמיד תהיה איתי ונהיה מאוחדים. כן. חמוד, אני אוהבת אותך כל כך, גדי, איזה כיף שאתה עושה לי. עדי, יודעת מה? מה? באמת? כן? גדי, אתה יודע? השגנו בית חדש! את עובדת עליי? לא, אני לא עובדת עליך, יש לי בית. נוכל לגור בו, לישון. מי השיג אותו? לא, תמשיכי איתי אמא. את מרגישה סופר טובה. אתה לא צריך להתנהג כל כך ככה. אתה לא צריך ככה להתנהג. אני שמח אותי. אתה לא צריך להתנפל עליי, להתנפל על אמא. אבל מה עם האוכל זה? אל תדאג, נכון אמרתי לך שהשגתי 200 שקל? עם כל זה ייקח לכל החיים? אל תדאג. פשוט אמרו לי שכל חודש הם יתנו לי 200 שקל. מה? כי אני יודעת שאנחנו משפחה ענייה. הם יתנו לנו 200 שקל כל חודש. את עובדת עליי? לא, אני משקרת סליחה. מה אתה חושב? זה מה שאני אשקר לך, אנחנו הרי שולם. אבל לא צועקת את זה. אני לא צועקת. אני לא צעקתי. אני פשוט אומרת לך את האמת. באמת? לא משקר. ברור שאני שומעת לך את האמת, חמוד, גדי. הרי יש לנו בית. ואוכל. נכון. איפה אמא?
אני רוצה להגיד לה, זה לא אמרתי לה, זה שאני נותן מבוא כל חודש 200 שקל. את יודעת מה היא סיפרה לי? מה? שאיזה תקנוניות ויפעם לא תהיה לי לתאימי. אבי, גדי, פעם אחת איתה נגדנו? לא? נו. אז היא צודקת. יש לי משהו לספר לך. מה? משהו נורא שמח. מה? ספר לי. בזכות עדי, כן? יהיה לנו רהיטים בפרנסה, אוכל ומים. היא אמרה שכל חודש המשטרה תביא לה 200 שקל. חמוד שלי. 200 שקל זה לא מספיק לחודש. אבל כל חודש. אפילו 1,000 שקל זה לא מספיק. כל חודש היא אמרה. והיא יכולה אפילו לחסוך. תראה. יש לנו קצת כסף. כמה? יש לי חסכונות. כשהייתי קטנה חסכתי. כמה? יש לי איזה 2,000 שקל. מה? תראה. נוכל לתת לנו כמה דברים. לא אמרתי שאנחנו ממש עניים. שמעת אותי פעם אומרת שאנחנו ממש עניים? כן. מה? יש לי משהו לספר לך. משהו שהכי טוב, רק שנייה, טוב? כן. אמא שמרה לנו 2,000 שקל בבנק. באמת? כן. וואו! לבעלה. אז אתה לישון למעלה. לא רוצה. תראי גם די. אני רוצה לישון למטה. ספרייה. ספרים. כל מה שיש בו רק חלמנו, תראה. לא, אין כאן את הכל. אני רוצה את כל העולם. אתה רוצה את כל העולם? איפה שכל העולם יש לך. חמוד. בחול. אתה בסך הכל ב8 ותראה אותך. אתה רוצה את הכל, אתה רוצה להיות מיליונר. נכון? מי רוצה להיות מיליונר? אני! כל הזמן נחנה ביחד. נכון, יום חני, לא יקרה לי שום דבר. ועכשיו, פצפוסים! כולם מעצבנים אותי! כולם מעצבנים! מה זה מעצבנים? כולם משקרים לי! רק אוהבים לי את הסקר. מה רוצה להבין?
עם הצ'וציק הזה. אביב. איזה בית גרוטה יש לי. מעצבן. קרני לזר! בום! איזה בית גרוטה. אני והמשפחה שלי קוראים בתור גרוטה. איזה בית. מה לא גרוטה? עוד הפעם? יא, מוסיקו! סליחה. לילה טוב, עדי. לילה טוב, אביב. סלמת! אוי, גם בשיינו. וגם אני התבלבלתי. משעמם לי. לא מצליחה לישון. משעמם לי. לא מצליחה לישון. גם אני. לא צריכים לשחק, תגידו לי. לא. אביב. גדי, לקחתי לי הראש. גדי, אבל הראש שלי כזה. אתם רואים? גדי. זה אביב. זה גדי. אביב. גדי. מה הייתי להגיד לך? ואביב. מהצילום לסרט? טוב, עוד פעם, טייק 2. אביב, אתה צריך להיות עצוב! תפיקו. מקווים שנהנתם מהסרט. מה יש לכם להגיד? אני לא יודעת איך קצת, אני לא ראיתי את הסרט. נראה לי שהסרט יפה. עוד מעט תראה אותו ואתה תגיד כבר מה דעתך. ביי. ביי. אתם אומרים עוד משהו? אמא ואבא, אנחנו אוהבים אתכם. ומקווים שתאהבו את הסרט. כן. בטוח הם יאהבו אותנו ואנחנו משתתפים בהם. בסרט. ואם הוא יצא מכוער? אל תדאג. למה? לא יצא מכוער. תסגרי את זה. זה בית שלם יש לי. לא מה לעשות. אפילו התעצוע שלי לא נראה טוב. מה אני אומרת תעצוע? גדי! מה שלומך? גדי, אביב שלי! מה אני קוראת לך אביב? מה אני קורא לך ספיר? מה אני קורא לזה צעצוע? אתה יכול לקרוא לזה דינוזאור! הסרט היה מהנה. בום. אהבתי את הצילומים. הם היו מאוד משעשעים! ומדגדגים. נכון מאוד. טוב, בואו נצפה בסרט. יאללה, ביי! אני רוצה לראות משהו. פיצ'י פוג. הנה, הצלחתי אני חושבת. אביב הבהיר. תעשי עלייך את זה. עשיתי איזה יום את הבית. רוצים לראות אותי? לא כדאי לכם. טוב, נשנה אפקט. מה זה? סלייד. מה זה סלייד? מה זה? נראה בתשע לגרות שלהם. עוד אפקט. נראה לי הכל אדום פה. ואביב, אם הוא לא יפסיק לצאת ככה בקלטת הזאת, הוא בכלל לא יצלם. מבטיחה לו. שפתחת את כל. עכשיו, ספיר, את זוכרת את האפקט הזה שהכל כזה ממש בהיר? לא, כאילו, ממש. שוקה חיפנה כזאתי.
תחשבת על האפקט הזה. תצלמי אותך באפקט הזה. עכשיו נשנה אפר. תראו מה מבוכל. תראו מה מבוכל ארוחת צהריים. קורת? תני לי קצת. אכלת. עכשיו אתם יכולים לראות מה קורה בבית משפחת זכריה שההורים לא נמצאים. את עוברת. אמא ראתה את זה. את עוברת, ישר הוא רץ לטלפון. ומה הוא רוצה להגיד לאמא? שספיר רוצה לאכול מהכריות. את חומקת אותי. אותי. אתה זוכר במלון? איך אנשים מלון? תספיר. נקודות אדומות בתפסיק. היא נראית כמו הרפד. איפה אבי? אבי תחייך אם אתה אוהבת אמא ואבא? אבי תחייך? אבי בכלל הרפדון. הוא רוצה לאכול אותי! שאני אגיד לך תצלמי אותי. תתי. שנייה. תעשי לך על אפקט. זה על אפקט כל זמן. שאני תגידי לה. אבי עכשיו תגיע. נכון. תסתכלו, מרוץ. מה? אני הולך מזל שיש לי עצירה. עצירה פונית. אוי, תראו לי תחתונים. יש לי הוכחה. תפריע לי לישון. איך לישון? כמו שאתם רואים, הילדים פה משתגעים. ואני אגיד לכם את האמת, גם אני שעמם לאללה. אני אסביר אותך. אביב כאן רוצה להיות סוס, ספיר רוצה להיות פרסית, סתם. מה זה פרסית? פרסית היא רוצה להיות, פרסית. רוצה להיות פרסית. היא כזאת. יו. יו. זה מוקלט, זה מוקלט, זה מוקלט. זה מוקלט, זה מוקלט, זה מוקלט. אמא, אני אוהבת אותך. ואבא, אני אוהבת אותך. תראו את העין שלי, איזה גרועה היא. אבי כאן משחקק לו, מה קרה? זכית ב1,000,000 שקל? אבי, מה היית עושה אם היית זוכה ב1,000,000 שקל? מה? מה היית עושה אם היית זוכה ב1,000,000 שקל? הייתי נוסעת לחלל. אני הייתי קונה את התיאטרון. מה? הייתי קונה את התיאטרון. תיאטרון עולה 1,000,000 שקל. כמה זה עולה? 1,000,000. מה אמרתי? 1,000,000 דולר. טוב, נשאר לי עודף. עודף זה 2,000. לילה טוב, ספיר. סויה צוריאל, אתם יכולים לראות? תראו איפה היא יושבת.
על איזה כיסא? אתם רואים את ספיר? ספיר אוכלת מעדן כזה. תראה לי. כזה. היא אוכלת גבינה? כן. בוא נראה. ספיר, תראי לנו את אוכלת. סרט צוריאל. איפה אביב? השקרן הקטן? איפה ההי? ספיר כאן מכינה עם זה את ארוחת הבוקר שלי. מה זה? תראה לנו עוד פעם. עוף אמיתי. מרק עוף אמיתי אמיתי? כן. המנהלת. לא תטשתי. הפצ'ו. אבל לא צילמתי את ההתעטשות. מה? לא צילמתי את ההתעטשות. מה אמרת? קחי אותי ספיר. טוב, בוא אני לא רוצה. אני לא רוצה שתהיי ספיר, תסתכלי עלינו. מי רוצה פרישה? מוציאה לי לשון, אתם יכולים לראות. בוניטה, בוניטה, בוניטה de más. Mi dulce chiquita, tanto te llamar. Bonita, bonita, bonita de más. פאגל מוניאקיטה. יש לנו טלפון. השעה 11 בדיוק. יש טלפון מאמא. מה היא רוצה? סימן ספיר שאלה. מאוד אוהבת חומוס. חלש מאוד. חומוס טרי במיוחד. היא אוהבת לנגב בדוחה בסיבוב. אז היא אוהבת לנגב בדוחה בסיבוב. בדוך. אני אוהבת בסיבוב. מה זה דוך ומה זה סיבוב? אז למה אתה עונה אם אתה לא יודע? תראה. שני, את אמורה לחנק אותי, אני אותך, את לא הייתי מחזיק קופסה, את אמורה לעשות חידון. בוא נפתח. שימו לב, מה ספיר לקחה? את המעדן שלה. סופיות ושונה עבודה. עכשיו אם אתם שתחזירו תראו את המעדן, זה שלה. איזה טעים זה? ימי, נעים, מול. ספיר לא גמרת את המעדן. לא גמרת את המעדן. אמרתי, את אוהבת מעדני פאוורפלק? בא לי. אני יודע מה לעשות. מי רוצה לראות את ההקלטה?